אבא, אני חייבת לשתף אותך. לא טוב לי. אם אני לא עוצרת עכשיו, אז הגוף שלי יעצור אותי. שיצא בתוכי מקום, בו הלב שלי ימשיך לפעול. המסע שלי לעבור דרך הפחד מתחיל, כי הלב הוא יודע את נסתרות הבריאה. ובכל זאת היה איזה קול שלא הרפא, שלא ויתר. זה זמן לזרוע, ידעתי עכשיו מותר הכל, שיש חיים אחרים שמחכים לי. מפרס פתוח, יחפים בחול. הנה ההזדמנות שלי לעלות על השביל שיוביל אותי לחיים שאני ראויה להם, לחופש שמגיע לי. זה ריקוד החיים, אם נופלים גם קמים, ערימות של כאב בשמחה.